לפני 10 שנים התחלתי לצייר ככה באקריליק. פה ושם ולא בהכרח, פעם בשבועיים, פעם בחודש, כזה דבר. ולפני יותר מ3 שנים פגשתי את צבעי האקוורל, וזה היה מפגש בום, משהו בחומר הזה, בצבעים האלה, מתאים עד הסוף. עכשיו עסוקה בשני הדברים כל הזמן, אני כותבת מוזיקה ואני מציירת. אנחנו לא חושבים בחרוזים, אנחנו בעצם יש איזה משהו, יש לנו איזה מין קו טבעי, אם אנחנו נצייר עיגול, אז מצד אחד זה יהיה עיגול, אנחנו נזהה את הצורה, אנחנו נזהה את האידאה האפלטונית הזאת של עיגול, אבל אנחנו לא נעשה אותו מופיים, כן? יש משהו שמקסים אותי בקו הטבעי שלנו, בדרך הטבעית שלנו האי-רגולרית הזאת.